קיריים חשמליות? מה, אתם השתגעתם? אם חשקת בשקשוקה והטעם לא טעים, אז אל תרתח אדון מסיקה, המשרדיו מיד באים. בישול בגב יותר טעים, רות סוף סוף יצא מדהים. ואם הגיעו הנכדים לארוחה או לחגים, הדלק את הגז ושים אהבה, והם יבואו כל שבת. קיריים איכותיות מ-499 שקלים בלבד, רק ללקוחות המסרגז, לפרטים כוכבית 3626.